גיא, זה וידאו בשבילך והחברים שלך שחושבים ש-S65 AMG V12 ביטורבו עם 720 כוחות סוס ו-840 כוחות טורק פחות שווה ממוסטנג. צחוקים. הרכב הזה עולה $750,000 בישראל. סליחה שלא שטפתי אותו, אבל הנה הוא, תראה וואלה כגזוזים, סחטן, אמין? תראה, S65. אני אשים פה את הטלפון שתשמעו קצת האגזוז. אני מקווה איך לעשות את זה עדיף ככה. אני בעוד שלי. אז הנה, בנים ובנות, שתהיה לכם קצת הבנה שעם כוח כזה, וואלק, יש מוסטנגים ששווים, אבל הם צריכים להיות איזה 1,000 כוחות סוס. תראה מה שרשום על הסקאלה, תראה. 360, בדיוק. והנה עוד פעם, V12. אז יאללה. חסכו כסף ותקנו רכב טוב.